אז אחד הדברים שאני באמת הייתי רוצה שאנחנו נראה זה את הקשר שבין מה שאנחנו לומדים כרגע בשבירה ומה בעצם השבירה מאפשרת, או בוא נאמר ההכרחיות של השבירה כדי שתהיה השתלמות ויציאה לאור של רצונו של הבורא, קשורה לפרשת מקץ. באופן שבו יעקב רואה שיש שבר במצרים, וכאילו איך כל המערכת כמו שהיא מתכוונת לשבירה ולתיקון, כל המערכת של התולדות של משפחת יעקב ישראל, איך בעצם כל האירועים שבה מכינים אותה לשבירה ולירידה אל הגלות, כדי שמשהו בעל משמעות, בוא נאמר אוניברסלית, יוכל להתהוות שם. אז אנחנו עוסקים בפרשה שיש לה לכאורה את סיפורו של יוסף, זאת אומרת העלייה שלו מן הבור, זאת אומרת מן הכלא, אחרי שנתיים של שהייה, גם כן שהיא חניכה שלו בוא נאמר לאופן שבו אמונה צריכה להתבטא, okay? על מה אנחנו צריכים בעצם להביט כשאנחנו מצפים לישועה, או כשאנחנו מצפים לאיזשהו מהלך של גילוי של הייעוד של נשמתנו. ואז האופן שבו אנחנו בעצם מתחילים לגלות את מצרים החולמת, ומצרים החולמת בעיקר זה כמובן פרעה, הוא מצרים. בעניין של העמידה שלו בתוך היאור, זאת אומרת שהחלימה שלו, הנבואה קשורה לעמידה שלו בתוך האור, זאת אומרת בתוך השורשים הגבוהים של האופן שבו כל מצרים תעמוד למבחן ביחס ליציאת מצרים, בוא נאמר ביחס להאם באמת חלק ממצרים יכול להפוך להיות ישראל. Okay. אז יש לנו כל מיני סימנים, ובעיקר איך מה שמתחיל את בראשית, זה שהיא, בוא נאמר, נבחן כבעיית האחים, או בעיית האחווה, או בעיית האחריות ההדדית, או הערבות ההדדית, והיכולת של הנשמות לחזור לאחווה, כשזה בעצם אנחנו כל פעם פוגשים את זה דרך הביטוי שזה, זה איך אחים מסתדרים בתורה, או איך אחים בעיקר לא מסתדרים בתורה, והאופן שבו כל דור מגלה את הצורך בשיח, את התלות ההדדית, את זה שבעצם הייעוד של כל נשמה לא יכולה להיות נפרדת מהמרקם הזה של האחווה. אז העניין של המפגש המחודש של יוסף ואחיו, הוא בדיוק העניין של תיקון, בוא נאמר, היסוד עם כל מה שבונה, כן, כל מה שמאחה את הגוף השלם, שזה עוד היבט שאנחנו נצטרך ככה להסתכל עליו, כי הוא מאוד מאוד שייך גם לזמן שלנו, הוא שייך לכל זמן, אבל מאוד לזמן שלנו ולישראל, וליחס של ישראל, או התפיסה של ישראל אצל אומות העולם. אבל אנחנו נחזור, ודווקא נתחיל דרך האיגרת הזו, שהיא קושרת אותנו גם לאות של החודש, של טבת לעין, גם לעניין הרוגז, שלכאורה היה שייך יותר לעניין וישב, כן? כי תמיד המפרשים אומרים שביקש יעקב לישב, ככה באמת למצוא איזושהי שלווה, קפץ אליו רוגזו של יוסף. שגם כן העניין של רוגזו של יוסף, הייתי רוצה לפתוח אותו יותר מאשר אנחנו פותרים את זה בעניין הזה של
כן, הקרע בין האחים, שאנחנו מבינים שהוא קרע עמוק יותר ממה שנקרא, הוא לא רק עניין של הקנאה, שכמובן שהיא, בוא נאמר, האש המלבה, אבל יש שם משהו עמוק הרבה יותר, שצריך להתיישב דרך התולדות או דרך ההיסטוריה, אפשר לומר. אז שני דברים יש פה, זה העניין של שהלימוד דרך החושך, שהוא מאוד מרכזי. אנחנו קראנו את האיגרת הזו, את איגרת למד, אני חושבת ממש בתחילת הלימוד, אבל היום אפשר לקרוא אותה בעומק אחר. אני מקווה שאנחנו נוכל להשיג את העומק האחר שלה ואת הקשר שלה לחודש ולפרשת מקץ. אז איגרת למד, אז היא לכאורה איגרת עם סיפור, כן? הסיפור הידוע של הבן, שמלמדים אותו דרך זה שרק מגיל מסוים נותנים לו נר או נותנים לו אור כדי לבחון בעצם את כל האוצרות שאביו השאיר לו. איגרת למד, בעזרת השם, יום ערב שבת קודש. וישלח תרפז לנדן. כבוד ידידי, ידיד נפשי, מוהרי, דוד נרו יאיר. נרו לנצח. כן, כן. מכתבך מיום דלת כסלב, הגיענו לנכון ויפה עשית במה שבחרת, בהתלמדות ולא בצורכי ציבור. ולו היית מכיר את ידידנו, נרו יאיר, טרם שנכנס לכולל, אז היית נותן שבח והודאה שניצלת מהם. מה שכתבת, שאינך מבין את תורתי שכתבתי לך, אמנם כן צריכים להיות מובנים לך, ובהישיר דרך עבודתך בוודאי תבין אותם, כי על כן כתבתים לך. ומה שפירשת על זדונות נעשה לו כזכיות, אשר בעת תשובתו אל הוויה לא רואה בעליל, רואה. סליחה, רואה בעליל שהשם יתברך אנסו על עוונותיו. ועל כן, ועם כל זה, נותן נפשו על תיקונם כמו שהיו עוונותיו ברצון. שבזה נמצאים הזדונות כזכיות וכו'. עדיין לא קלעת אל המטרה, כי סוף סוף אתה עושה מאונסים זכיות. זה לא שהשם יתברך אונס אותנו על עוונותינו, כי אז באמת משהו, אנחנו אומרים שזדונות בסופו של דבר נהפכים לו לזכיות, שזה בדרך כלל קורה כשאנחנו מגיעים לדרגת אהבה. אחרי שיש לנו דרגת יראה, אנחנו מגיעים. אבל זה זדונות, זאת אומרת, משהו שאנחנו לוקחים עליו אחריות, במובן שלא חשוב גם אם אירועים נכפו עליהם, אבל גם בתוך אירוע יש לך בחירה. זאת אומרת, אתה מדלג פה על איזה שלב, אתה אומר שמאונסים אתה עושה זכיות, לא מזדונות, זאת אומרת, לא בעצם מההכרה העצמית שלך, אוקיי? ומה שפירשת על זדונות נעשה לו כזכיות, אשר בעת תשובתו אל הוויה רואה בעליל שהשם יתברך אנסו על עוונותיו. ועם כל זה נותן נפשו על תיקונם כמו שהיו עוונותיו ברצון. שבזה נמצאים הזדונות, גזחיות וכו'. עדיין לא קלעת אל המטרה, כי סוף סוף אתה עושה מאונסים זכיות ולא מזדונות. ועוד ביותר נטית מהדרך בחטאו של אדם הראשון, וחייבת את נשמתו גלות מצד אונס הנ"ל. ועשית האונס כשוגג, ומה שתרצת, שאין חילוק אם התינוק מתלכלך מעצמו או במעשה אביו, סוף סוף מלוכלך הוא ומחויב לצאת לרחוץ. התמהה, איך יצא לכלוך מטהור? ודבריך האחרונים כנים הם, שהודית שנכנסת במקום שאינו שלך. ובשביל הרגלך להיות עוטה על עדרים שאינם שייכים לך, ועל כן, לא הבנת דברי הקולעים, דברי.
דבריה הקולעים, דבריי. סליחה, דבריי הקולעים בדיוק רק אליך ולשמך לבדך. ומי ייתן והיו דבריי אלו דיים לך, שלא לראות עוד בכרמים שאינם שלך. וכן איתה בזוהר, אסור לי לברנש להסתכל באתר דלה יצטריך. מה שכתבת, שאני מעלים דבריי בין השורותים וחולים, ואיתה צרכי עמך, צרכי עמך מרובים וכולי. כן. כי אין לך שעה שהוא דומה לחברו, לחברו, ומכל שכן, הני דמהדרי הבטחה, רצין ושבין ותראין, לה פתחין, אין קץ לשינוי מצבהם. ובשעה שאני כותב דברי תורה או בעל פה, אני אומר אותם לכל הפחות שיפרנסו איזה חדשים. איזה חודשים הוא מתכוון. כן, כן. חדשים גם. שיפרנסו איזה חודשים. דהיינו, שיהיה מובנים בעיתים הטובות במשך הזמן. ומה אעשה אם העיתים הטובות פחותות המה? או הפרוץ מרובה על העומד ודבריי נשכחים. וזה ודאי שבשכל האנושי העיוני לא התבוננו כלל דבריי, כי הם הנאמרים ונצרפים מאותיות דליבה. אחד השמות שניתנו בשלב מסוים לשמעתי היה אותיות דליבה. אוקיי? רק בשביל לומר לכם למה הכוונה, ובעצם על צורת הקשב, על צורת ההבנה שנדרשת בלימוד הקבלה. אז אותיות דליבה זה באמת, זה אומר שקודם כל, שלימוד מתקבל במידת הצורך שלו. מה שמודד את האפשרות של השגה היא מידת הצורך, מידת אמת הצורך באור הזה, בידיעה הזו, או אפשר לומר בחקיקה של הכלי, כן, שהאור עושה בנו, בעיקר אור חוכמה. ובדבר הזה שדימית, שנכנסת ולא ידעת לצאת, כי נלאית מלכלכל את העניין, אומר לך בדרך כלל, שהשב מאהבה הוא הזוכה לתכלית הדבקות. דהיינו רום המעלות, ואיש המוכן לחטאים הוא מצוי בשאול תחתית, והם השני נקודות היותר רחוקים בכל זה המציאות. אוקיי. זאת אומרת, אפשר לומר שזה שני הפכים שאנחנו צריכים בעצם לסלקל אותם בתוכנו, להגיע, אפשר לומר, לראות את עצמנו כמחטיאים בצורה הכי נמוכה, ולחפש את ה, נקרא לזה כרגע, את הסנטימנט שיאפשר לנו בעצם לאחוז, כן? או להידבק בעליון. אוקיי? ולכאורה. ולכאורה, יש לדייק על לשון התשובה. דהיינו. זה היה, כי הוא לא רוצה לכתוב שם מלא של הוויה. אז גם הוא מוריד ווים והוא מוריד היים. כן. למעלה, למשל, כמו שהוא אומר, למעלה, היה צריך להיות והיו, אז הוא מורידים ווים או מורידים את ההיים. כן. אוקיי. אוקיי, כן. ולכאורה יש לדייק על לשון תשובה. דהוויה. זה היה וואו. להיקרא, כן. זה היה להיקרא לשון שלמות, אלא להורות שהכל ערוך מכל מראש. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על תשובה, אז אנחנו שווים למקום שהוא שלם. אז למה קוראים לזה תשובה ולא שלמות או השתלמות בסופו של דבר, כן? כי כדי להורות, אלא להורות שהכל ערוך מראש, אז אנחנו שווים למקום שאנחנו כאילו כבר היינו בו. כי השתלמות אומרת שייתכן ואנחנו נגיע למצב שלא היינו בו, לא ידוע. ושיבה היא למקום ידוע. כן? וכל נשמה ונשמה כבר נמצאת בכל אורה וטובה ונצחיותה. אלא שבשביל נהמה דחיסופה יצאה הנשמה בסוד הצמצומים עד שמתלבשת בגוף העכור.
ורק בסגולתו היא חוזרת לשורשה, לטרם הצמצום, ושכרה בידה מכל מהלך הנורא שעשתה. גם שני הפכים, זה שני הפכים בעניין הגוף. קודם כל, היא נפרדת מהאלוהות בגלל הגוף, והיא חוזרת אל האלוהות בגלל הגוף. כן? זאת אומרת, היא נצרפת, אם אנחנו מצליחים לגייס את הקיום שלנו, זאת אומרת, את הרצון, כן? הרצון לקבל הוא זה שמפריד אותנו, כמו מפריד אותנו במובן של הופכיות צורה. מבדיל אותנו מהבורא, משום שהבורא הוא כולו השפעה. אבל אם הרצון שלנו הוא לדבקות, ואנחנו מקנים לו במסע שלנו את התכונה של הבורא באמצעות שיבה, אז בעצם אנחנו מאחדים, כן, שני הפכים. אנחנו משתמשים ברצון הזה שבו נבראנו, לא כדי להתרחק מן הבורא, כדי להתקרב ממנו. אז הגוף בעצם משמש שני הפכים. הוא מאפשר לנשמה לעשות את המהלך כולו על ידי הפרדה, והוא גם מאפשר לה לשוב. כן? זה מה שאני ככה נכנס פה, כן? אז עוד פעם, בואו נקרא. ולכאורה יש לדייק על לשון תשובה. ולכאורה יש לדייק על לשון תשובה. דהיה להיקרא לשון שלמות. אלא להורות שהכל ערוך מכל מראש. וכל נשמה ונשמה כבר נמצאת בכל אורה וטובה ונצחיותה. אלא שבשביל נהמה דחיסופה, יצאה הנשמה בסוד הצמצומים עד שמתלבשת בגוף האחור. ורק בסגולתו היא חוזרת לשורשה, לטרם הצמצום ושכרה בידה מכל מהלך הנורא שעשתה. שכללות השכר הוא הדבקות האמיתי. כלומר, דנתפטרה מנהמה דחיסופה. ככלי קבלתה נהפכה על כלי השפעה ושווה צורתה ליוצרה. ושיבה. ושיבה או שווה. כן, כן. אני חושבת שיש פה כמו שיביתי, כן? ושיבה צורתה. ושיבתה צורתה ליוצרה, שכבר דיברתי הרבה בעניין הזה. אוקיי. אז אנחנו... זאת אומרת, קודם כל, זה חלק מרכזי מקץ. זאת אומרת, כאילו הגוף הזה של הכלי, של, בוא נאמר, של משפחת יעקב כרגע, שהולך להיות, לגדול, דווקא במצרים, הוא הולך לגדול לכדי אומה, אוקיי? אז בעצם אותו גוף בוא נאמר, שהמתחים בתוכו, שהמבנה הפנימי שלו גורם לו לרדת למצרים, הוא בעצם אותו גוף שיגרום לו לעלות ממצרים, להיגאל ממצרים. Okay? יש לנו את אותו מהלך. Okay? את אותו מהלך גם, כאילו, גם בפרט, גם בכלל, וגם בצורה שבה ישראל מתהווה. Okay? ובזה תבין, אם הירידה צורך עלייה הוא, היא נחשבת עלייה ולא ירידה. אמנם באמת הירידה עצמה היא העלייה, כי אותיות התפילה עצמם מתמלאים משפע, ובתפילה קצרה יקצר השפע, כי יחסרו אותיות. וכן אמרו ז"ל, אלמלא לא חטאו ישראל, לא היה להם אלא ספר תורה וספר יהושע לבד. כן. ודוק. זאת אומרת, הם היו צריכים יותר, מה שנקרא, אז אם אנחנו קוראים את ההערה של חטא, שעיקרן של הנביאים לא היה לה להוכיח לישראל על עבירות שבידם, ואלמלא חטאו, לא צריכו גם לתוכחה, אבל בעצם הם לא היו צריכים את כל הספרים, זאת אומרת, את כל הגילויים, שכל חטא, זאת אומרת, גרם לגילוי, בעצם. כן. זה, אנחנו גם רואים בתוך המהלך של ישראל במדבר, בעצם כל חטא או כל החטאה באמת של עושייה מהדרך גורמת לגילוי אחר, או גורמת בעצם לאיזו תוספת של נדבך, כן, לזהות הזו, לגוף הזה שנקרא ישראל. כן? גם להבנה שלו, לא רק את העבר שלו, אלא להבנה שלו את העתיד שלו. אוקיי. Okay.
ועכשיו, כאילו, אנחנו נכנסים לסיפור הזה, שהוא גם הסיפור של החודש, כן? של למה צריך את החושך, ולמה הוא בא בעצם טבת. טבת נחשב בתוך 3 החודשים, כאילו, הקשים, בוא נאמר, הקשים לעבודה, אם מכירים בהם, שזה טבת, אב ותמוז. טבת, אב ותמוז, כ3 חודשים שיש בהם את הבחינה, אפשר לומר, של החושך, הבחינה הגדולה של החושך, של ההיפוך, של איך להחזיק את האפשרות של האור בתוך החושך, או לייצר אותו מתוכו. אז בא עכשיו הסיפור, כן? למה זה דומה? לעשיר גדול, שהיה לו בן יחיד, והוא נאנס לישא למרחקים על שנים רבות, ובנו היה רך בשנים. וירא, שמא יפזר את הרכוש בעניין רע, והחכים להחליף כל רכושו על אבנים טובות ומרגליות. ובנה מרתף גדול עמוק והטמין בסכין, שם את כל הזהבים והאבנים טובות ומרגליות, והוא קרא את עבדיו הנאמנים לו, ופקד אותם. שימרו את בני שלא יצא מן המרתף הזה עד שיהיה לו 20 שנה. ותורידו לו שמה מכל מאכל ומשקה. רק נרות ואש אל תיתנו לו בשום אופן. ותבדקו את הקירות מכל סדק שלא ייפול קרני השמש שמה. ולמען בריאותו תוליכו אותו מן המרתף על שעה אחת בחוצות. אמנם בשמירה מעולה שלא יברח מכם. וכשיהיה לו 20 שנה, אז תיתנו לו נרות, ותפתחו לו חלון, ותניחו לו לצאת. וכמובן, אשר צער אותו הבן, היה עד אין קץ. ומכל שכן בעת טיולו בחוץ, ורואה כל הנערים אוכלים ושותים ורוקדים בחוצות, בחופש, בלי שמירה, בלי זמן, והוא נתון בבית הכלא, ורגעי אורה ספורים לו. ואם מנסה לנוס, מכים אותו בלי חמלה. וביותר הוא נדאב ונדכה, כששומע שאביו בעצמו הסיב לו כל היגון הזה. כי המה עבדי אביו עושים פקודות אביו. ואומנם שחושב שאביו הוא האכזר הגדול מכל האכזרים הקדמונים, כי מי שמע כזאת. ובכלות 20 שנה, העבדים אליו נר אחד כמצוות אביו. הנער לקח את הנר והתחיל להסתכל ענה וענה. ופתאום הוא רואה שקים בזווית מלאים זהב וכל סגולות מלכים. אז הבין את אביו שהוא רחמן האמיתי, וכל מה שטרח לא טרח אלא בשביל טובתו. ותכף הבין שבטח העבדים יניחו אותו גם לצאת חופשי מן המרתף, וכן עשה, ויצא מהמרתף, וכבר אין שמירה, אין עבדים אכזריים, אלא הוא עשיר הנעלה על כל עשירי הארץ. והנה באמת אין כאן חידוש ולא כלום, כי עגלי מילתה למפרע שעשיר גדול היה כל ימיו. אמנם לפי הרגש הוא היה עני ואביון המדוכא בשאול תחתית כל ימיו. ואתה ברגע אחד נתעשר בהון עצום, ועלה מבירה עמיקתה לאיגרא רמה. ומי יוכל להבין את המשל הזה? מי שמבין את הזדונות. הם המרתף. אשר הזדונות הם, כן. אשר. כן. שמבין אשר הזדונות הם המרתף העמוק בשמירה המעולה שלא לברוח משם. ואת מהה אם אתה מבין את זה. גם יוסף לא הבין את זה כל כך, כן. אפשר לומר, בשנתיים שהוא היה שם, למה בעצם הוא לא נקרא החוצה, כן? והשנתיים וה20, או הכפולות הזה של עד שאנחנו מצליחים בעצם לבנות, שזה גיל, זה לא עניין כרונולוגי, לבנות אור חוזר בעצם, כן? יחס שיש לו יציבות מספקת, כדי בעצם להכניס אור, כי עד אז חשוך, ואותם מה שנקרא
עבדים הם מסך שלא, שבעצם עדיין לא נוצר, ולכן הכלי עצמו הוא בחושך, כי הוא דוחה אור. אז אין שם לא חופש, יש איזה שמועות, כן, שאנחנו מוציאים, שמשהו מוציא אותנו החוצה. אבל העניין הזה של להסביר בעצם את הזדונות, הם לא מתוקף מה שאנחנו נאנסנו להיות בתוך החושך. הזדונות היא איך פירשנו את זה, ואיך התייחסנו אל הבורא כתוצאה מזה. אוקיי? זה הזדונות, כי שם יש לנו בחירה איך לחשוב על זה. כן? זדון זה קצת כוונה לא, בוא נאמר, כוונה לא טובה, כוונה רעה. כן? זאת אומרת שיש בה זדון, שאין בה טוב. זה זדונות, זאת אומרת, הצורה שיש בה, בוא נאמר, אם אנחנו ניקח את הרצון לקבל, הזדוניות שבו זה שיש בו תחשיבים שהם לא, שהם בדרך כלל ניצול של המצב, או מחשבה שהאופן שבו מתנהלים או מתנהגים איתך היא בעצם לא הגונה. אז אתה חושב את זה, כן? הזדונות ורצון עצמי זה דומה? מה זה? הזדונות ורצון עצמי? לא, קודם כל רצון עצמי זה רצון עצמי. רצון לעצמי זה רצון לקבל זה משהו אחר מאשר רצון לקבל לעצמי. אז זה מה שאני שואל. מה ההבדל בין רצון עצמי לזדון? רצון עצמי יכול להיות לא מודע. אוקיי? בוא נאמר, השתוקקות שהיא לא, שאין בה זדון של לקיחה. שאין לה את התודעה של ניצול של מישהו. היא פשוט רוצה, היא פשוט תאבה. כן? בדרך כלל זה בסופו של דבר מגיע לזה, אבל בשור שלה זה יכול להיות פשוט שגגה, כי הוא רוצה, הוא לא יודע איך להשיג את זה. הוא גם יכול לרצות טוב. בתוך אמות המידה שלו, כן? של רצון לקבל. אבל זדון זה כבר, זה תחשיב שבו יש ניצול ויש בו אכזריות. זאת אומרת, איך הוא יכול לייחס אכזריות, אלא אם כן יש בו את זה? אתה לא יכול לחשוב מה שאין בך. זה הזדון שלו. כן? לא על מה שינסו אותו. על זה שהשאירו אותו כאילו מנותק מידיעה, כן? כדי לבנות בו את הצורך או לבנות בו איזושהי בגרות. אז הרגע הזה, איך הוא חושב על אביו, זה בחירה שלו. זה הופך את זה לזדון. אז אם מתייחסים אל המשל הזה כמו אל כל האנושות, אז זה בעצם איך שהיא שופטת את הסיטואציה כאכזריות. נכון. איך היא שופטת בכלל את ה... כנטישה. כן. כנטישה, כאכזריות, כאדישות. כן? ואנחנו גם יכולים לראות שמה שמתגלה, אמנם מתואר פה כמו אוצר גשמי, אבל זה ברור לכם שזה הבנות, זה הבנים, וזה הבחנות של, בעצם של האופנים של פעולות של רצון לקבל. מה שמתגלה לו שם. ואז אפשר, אז יש הבנה גם מה הייתה התוכנית, כן? אבל פה כתוב שזה מאונס, זאת אומרת הוא נאנס, נכון. נכפה עליו לחשוב על זה כאכזריות? לא, נכפה עליו להיות, לא, להיות בחושך. נכפה עליו להיות בחושך. איך לחשוב על זה הייתה הבחירה שלו. כי אבא שלו אומר לכל העבדים, תורידו אותם למצרים, שלא יחדור לשם אור, אי אפשר לברוח ממצרים. אי אפשר לברוח ממצרים. תכניסו אותם לתוך החושך הזה, למשך שמתבשלו, כן? עד רגע מסוים שאפשר יהיה להחדיר לשם אור. איך הם יחשבו, איך הם יבחרו לחשוב על גלות, או איך אנחנו בוחרים לחשוב על חושך, זה בחירה. אבל חושך נכפה עלינו.
החושך הוא מלכתחילה, אנחנו רואים מה שנקרא, בפסוקים הראשונים של התורה על בראשית מופיע חושך. זאת אומרת, הוא נכפה על הבריאה כאמצעי בתוך הבריאה. איך אנחנו חושבים אליו, זו בחירה. ובדרך כלל אנחנו ברצון לקבל מתייחס אליו כמו זדון מהעליון, אוקיי? אנחנו חיים תחת דין. אנחנו יכולים לבחור אחרת. כי מתגלה לנו גם אחרת. ברגע שחודר האור, הוא מתגלה לנו אחרת. זה. אוקיי? אז בוא נקרא, לפני שאנחנו ממשיכים, בוא נקרא את סוף המאמר. וצריך להבין שכל קשר אהבה של האב ובן יחידו הנ"ל תלוי בהכרת רחמנות של האב על הבן בדבר ענייני המרתף, והחשקות והשמירה המעולה, כי טרחה גדולה וחוכמה עמוקה רואה הבן ברחמי אביו האלו. זאת אומרת, ברחם הזו, כן? גם בזוהר הקדוש דיברו מזה ואמרו שהזוכה בתשובה, השכינה הקדושה מתגלית אליו כמו אם רכת לב שלא ראתה את בנה ימים רבים, ועשו פעולות גדולות ומרובות לראות זה את זה, ומחמת זה באו שניהם בסכנות עצומות וכו'. לסוף הגיע להם זה החופש המקווה בכיליון עיניים, וזכו לראות זה את זה, אשר אז האם נופלת עליו ומנשקו ומלחמו, ומדבר על ליבו כל היום וכל הלילה, ומספרת לו הגאוגוין והסכנות דרכים שעבר עליו עד היום, ואיך הייתה אמו מעודו, ולא זזה השכינה, אלא שסבלה אמו בכל המקומות, אלא שלא יכלה לראות את זה. הוא לא יכול היה לראות את זה, כן? כן. וזה לשון הזוהר שאומרת לו, כאן לנו, כאן נפלו עלינו ליסטים וניצלנו מהם, כאן מתחבאים היינו בבירה עמיקתא וכו'. ומי פתי לא יבין ריבוי האהבה והנועם והעונג המתפרץ ויוצא מסיפורי נחמה האלו. זאת אומרת, הסיפור הזה הוא בעצם לקוח מזוהר המשפטים, כן? מהסיפור שבין הנשמה או המחבר והעלמה בתוך המגדל, המתחבד כן. בתוך המגדל שזה התורה, אבל זה גם היחס שמוזכר שם, שהמפגש שלהם הופך אותה, את התורה פתאום לשכינה, שמדברת איתו על כל המסע המשותף שלהם, על האופן שבו הם השתדלו בעצם להיפגש. אוקיי? אז כאילו, בעל הסולם נותן לנו עוד רובד של העניין הזה, של החשיכות, אוקיי? של החושך ושל השמירה המעולה, כן? שמשהו, בתוך זה משהו גדל, כן? הזדונות גדלים, ואז, זאת אומרת, צורת החשיבה, ואז כשזה מתגלה, אז יש לנו כאילו את הצורך, את הצורך האמיתי, את החיסרון האמיתי, אם תרצו, ואת הרצון האמיתי להצדיק או לעלות מעל הדעת. ואמת? ואמת שטרם ראיתם את עצמם. את כן, עצמם, בוא. היה בוא. בזה הרגשי, הרגשי יסורים קשים ממוות. אבל בסוד נגע, מחמת שהעין באה לסופו, אולי צריך לומר לסוף, כן. הצירוף. של העניין של גא, של כן. מה נוגע בו. כן? אז אם זה בא לפני עונג, אז עכשיו יש לנו, זה האות של החודש, כן. זה העין, כן? כן? אז אם היא באה לפני, אז זה עונג. אם היא באה אחרי, זה נגע. כן. אמנם בעת הסיפור, מדברי הנחמה, אשר העין באה בתחילת הצירוף, ודאי עונג, אלה הם שני נקודות. אלא, הם שתי נקודות. אלא, הם שתי נקודות שאינם מאירים זולת אחר מציאת הווייתם בעולם אחר. רק ברוחניות, זה עולם אחד, כן? כן. וסוב ודמה לך, אב ובן, שחיכו זה לזה בכיליון עיניים, אורך ימים ושנים, ולסוף ראו את עצמם. אבל הבן הוא אילם וחרש, ואינם יכולים כלל להשתעשע זה עם זה, ונמצא עיקר אהבה בתענוגים, כי יד המלך חסר. תשלום המכתב, עיין במכתב על שם משה יאיר.
א', כן, איגרת למד א', שכאילו משלימה את זה, כן? שזה לוקח אותנו מוישלח לוישב. העיקר, במיוחד במובן של מה שאנחנו רוצים להבין מיציאה מהבור, של, מעלייה מהבור של יוסף, שבעצם עלייתו מוריד לבור או לגלות את כל, את ישראל, כן? את השבטים כולם. ואמר וירא יעקב כי יש שבר, וירא יעקב כי יש שבר במצרים. זוהר מקץ, פסוק פי דלד. וירא יעקב כי יש שבר במצרים. ויאמר יעקב לבניו, רבי חייא פתח ואמר, מסע דבר הוויה על ישראל, נאום הוויה נוטה שמיים ויוסד ארץ, ויוצר רוח אדם בקרבו. היקרא עיד להסתכלה בי, מסע דבר הוויה, בכל הני אתר דקאמר מסע, מסע עמי, אלא בכל אתר דיו על דינה דשאר אמין, ואמר מסע לתו. בכל אתר דיו על ישראל, ואמר מסע לביש. הוקשה לו על העניין הזה של וירא יעקב, כיוון שנסתלקה ממנו השכינה, כמו שאמרנו, במכירת יוסף, או באופן שבו הוא הבין את היעלמותו של יוסף, איך ראה שיש שבר במצרים? ובכלל, מה המשמעות של ראיית שבר במצרים? אז רבי חייא, הוא פותח ואומר, מסע דבר הוויה על ישראל, מקרא זה יש להסתכל בו. מסע דבר הוויה ושואל, בכל אלו המקומות שאומר מסע, למה מסע? כן, כן. הוא משיב, בכל מקום שהוא על דין של שאר העמים ואומר מסע, הוא לטוב. בכל מקום שהוא על ישראל ואומר מסע, הוא לרע. הוא מפרש דבריו. בכל מקום שהוא על דין דשאר העמים לטוב, משום שמסע פירושו מעמסה, כפשוטו. כי כביכול, מעמסה היא על הקדוש ברוך הוא שלום הימים עובדי כוכבים ומזלות. או שכשנגזר עליהם הדין, מעביר מעל עצמו את אותה המעמסה שהסובל בשבילם. על כן נאמר מסע הוא לטוב. ובכל מקום שהדין נגזר על ישראל, ואומר מסע, כביכול הוא מעמסה על הקדוש ברוך הוא להעניש את ישראל. והוא מסע מצד זה ומצד זה, הוא מסע, דהיינו, הן אם יענישם והן אם לא יענישם, הוא מסע עליו כביכול. כי אם לא יענישם, יישארו בזוהמת החטא. ואם יענישם, הוא מצר כביכול בצרת ישראל. ועל כן, כשנאמר בהם מסע, הוא לרע. שואל, כיוון שאמר נוטה שמיים ויוסד ארץ, למה נצרח עוד לומר ויוצר רוח האדם בקרבו? וכי לא היינו יודעים שהוא יוצר רוח האדם אם לא היה נאמר? הוא משיב, אלא להורות בזה מדרגה ידועה, שכל הרוחות והנשמות שבעולם עומדים באותה מדרגה, דהיינו הנוקבה, שבה עומדים כל הרוחות והנשמות בסוד עיבור, וממנה מקבלים התחתונים. רבי שמעון אמר, מקרא זה קשה. כן. אם אמר ויוצא רוח האדם ולא יותר, היה טוב, אבל בקרבו, מה פירושו? הוא משיב, אל הסוד הכתוב הוא, בשני צדדים, דהיינו ביסוד ובנוקבה, בחיבור ביניהם. כי מאותו נהר הנמשך ויוצא מעדן שהוא יסוד, משם יוצאות ופורחות כל הנשמות, ומתקבצות למקום אחד, דהיינו בנוקבה. ומדרגה ההוא, ליסוד, יוצא רוח האדם בקרבו, שיהיה נוקבה.
וזו, דהיינו הנוקבה, דומה כאישה שנתעברה מן הזכר, שהוולד מצר לה במאיה עד שנצטייר כולו בציור שלם במאיה. כך ויוצר רוח האדם בקרבו. שבקרבו, דהיינו בנוקבה, עומד הרוח ומצטייר שם, עד שנברא האדם בעולם, והיא נותנת לו הרוח. הוא פירוש שדורש ויוצר מלשון ציור, שמצייר בה רוח האדם. ולפי שמטרם שנגמר ציור הוולד, הוא מיצר לאמו. על כן אומר כאן מסתה, שאצל ישראל הוא לרע. בדבר אחר על ויוצר רוח האדם בקרבו, פירושו בקרבו דה אדם ממש, ולא בנוקבה העליונה. כי כשנברא האדם, והקדוש ברוך הוא נתן לו נשמתו ויצא לאוויר העולם, אותו רוח שבתוכו אינו מוצא הגוף מספיק שיתפשט בתוכו, ועומד בו בצד אחד, דהיינו בימין, ולא יתפשט לימין ושמאל. וכשגוף הרצון של האדם מתפשט, מתפשט גם הרוח ונותן בו כוח. וכן כפי שהגוף נתגדל, הרצון, כן נותן הרוח כוח אל האדם שיתחזק על ידו. ומשום זה יוצא רוח האדם בקרבו ממש. ואם תאמר יוצא רוח אדם, מה פירוש? הוא משיב, ומשום שהרוח צריך לתוספת כוח מלמעלה, להיעזר על ידו. ועל כן הקדוש ברוך הוא יוצא רוח האדם בקרבו, שנותן לו עזרה, שיוכל להתפשט בתוך האדם. בוא רואה, כאשר רוח הוא צריך עזרה, כפי משהו אותו האדם, או כפי משהו אותו הגוף, אותו הרצון הוא מתוקן, כך מתקנים לו מלמעלה אותו הרוח, ומוסיפים לו רוח להתקן, כי כפי מה שבא לטהר, כן מסייעים אותו. וזהו יוצא רוח אדם בקרבו, דהיינו שנותן לו תוספת רוח, שיוכל להתפשט ברצון האדם. פירוש, כי בעת שהאדם נולד ויוצא לאוויר העולם, לא יוכל הרוח להתפשט בו ועומד בו בצד אחד. דהיינו שאינו כלול משמאל, אבל כן הוא בחוסר גר, וכשמתגדל ומיטיב מעשיו, נותנים לו תוספת רוח, דהיינו הגר, כי אבק נבחנים לעיקר הרוח, והגר לתוספת רוח, ואז יש לו התפשטות ברצון בגוף האדם בכל הצדדים. ובואו רואה, זאת אומרת כל זה היה כדי להסביר לנו איך יעקב רואה. כל הדיון הזה היה כדי להסביר לנו איך יעקב רואה שיש שבר במצרים. זאת אומרת, איך זה קשור בעצם לגדילה או לעצם הראייה, לעצם היכולת הראייה. ובואו רואה, כיוון שנאבד יוסף מאביו יעקב, איבד יעקב את תוספת הרוח שהיה בו, כלומר את הגר, ונסתלקה ממנו השכינה. אחר כך מה כתוב? ותחי רוח יעקב אביהם. ושואל וכי עד אתה היה מת? הוא משיב אל התוספת רוח הזה נסתלק ממנו, ולא הייתה בתוכו, כי העצבות שהיה בו גרם, שרוחו לא היה בקיומו. דיינו שנסתלקו ממנו הגר, שאין קיומו של הרוח. ומשום זה אומר הכתוב, ותחי רוח יעקב אביהם, כשהוא פוגש את יוסף, כי הגר חזרו לתחייה. וכאן כתוב, וירא יעקב, כי יש שבר במצרים, שפירושו שראה ברוח הקודש, ושואל, הלא עד אתה לא נתבשר עדיין שיוסף חי, ועוד היה בהסתלקות השכינה. ומאין היה יודע שיש שבר במצרים? הוא משיב, אלא וירא יעקב שראה לכל יושבי הארץ הולכים למצרים ומביאים תבואה, ולא שראה ברוח הקודש. תדי דלת.
רבי יצחק אמר, בוא רואה. דוד המלך זכה להתחבר באבות וירש מקום בתוכם. זהו שכתוב, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. ורבי יסע ורבי חזקיה היו הולכים מקפודקיה ללוד. והיה עמהם יהודי אחד שהנושא נוד יין. בעוד שהיו הולכים, אמר רבי יסע לרבי חזקיה, פתח פיך ואמור דבר אחד מאלו דברי תורה היפים שאתה אומר בכל יום לפני המאור הקדוש. פתח ואמר, דרכיה דרכי נועם. אלו דרכי התורה. כי מי שהולך בדרכי התורה, הקדוש ברוך הוא משרה עליו נעימות השכינה, שלא תסור ממנו לעולמים. וכל נתיבותיה שלום, כי כל נתיבות התורה כולם שלום, קו אמצעי. שלום לו למעלה, שלום לו למטה, שלום לו בעולם הזה ושלום לו בעולם הבא. כן. אמר אותו יהודי, כמטבע בכיס נמצא המקרא הזה. כלומר שתמון כאן, בפנימיות המקרא הסוד יקר. אמרו לו, מאן תדע? אמר להם, מאבי שמעתי ולמדתי דבר במקרא הזה. פתח ואמר, מקרא זה הוא בשני אופנים, דהיינו בדרכים ונתיבות, ובשתי בחינות, בנועם ושלום. אפשר לומר, בבינה וזרנפין. קרא בו דרכים וקרא בו נתיבות, קרא בו נועם וקרא בו שלום. ושואל מהו דרכים ומהו נתיבות, מהו נועם ומהו שלום. משיב, אלא דרכי הדרכי נועם הוא כמו שכתוב, הנותן בים דרך. כי בכל מקום שכתוב בתורה דרך, הוא דרך פתוח לכל. כדרך הזה הגשמי שהוא פתוח לכל אדם. כך דרכי הדרכי נועם הם דרכים שהם פתוחים מן האבות, כלומר מחגת, אברהם יצחק ויעקב, אשר קרו בים הגדול ובאו בתוכו. ומאלו דרכים נפתחים האורות להאיר לכל צד ולכל רוחות העולם. והפירוש הוא בבית המלכיות, שבהם מתוקן מסך כדי להזדבג עם אור העליון, ומכונים מפתחה ומנעולה, או עטרת יסוד ומלכות עצמה. ואין הערת חוכמה אלא במקום שיש שם מפתחה. אבל במקומות שיש שם מנעולה, נשארו בחסדים מכוסים מחוכמה. ובגרדת פרצופים כמו בעתיק, אבא ואמא הילאים וזון הגדולים, משמשת המנעולה. על כן הם בחסדים מכוסים, ובבק דה פרצופים, כגון אבא וערך אנפין ויסות, וישראל סבא ותבונה, וזון הקטנים, שמה משמשת המפתחה. ועל כן מתגלה בהם אור החוכמה. והנה המפתחה נקראת דרך או אורח, מטעם היותה דרך להשפעת המוחין דחוכמה, המהירים לכל הצדדים מבחינת גר. והמנעולה היא מכונה שביל או נתיב, דרך צר, שאינו פתוח לכל. כי רק הנשמות שהן מבחינת מחזה ולמעלה דזון, יכולים לקבל מהם גר, משום שאינם צריכים חוכמה, להיותם בסוד חפץ חסד. אבל הנשמות שהן מחזה ולמטה דזון, הן צריכות חוכמה. ואינן יכולות לקבל משם אלא רק קטנות, וק חסר ראש. ונמצא שאינו פתוח לנשמות שמחזרו למטה, שהם רוב הנשמות. ועל כן מכונה בשם שביל ונתיב, שאינו פתוח אלא ליחידים. ובאבא ואמא הילאים משמש את המנעולה הנקראת נתיב, ולפיכך הם תמיד בחסדי מכוסים, מחוכמה. ובישראל סבא ותבונה משמשת המפתחה, הנקראת דרך, ועל כן הם בהערת חוכמה. וזה אמרו,
שבכל מקום, כן, שנקרא בתורה הדרך, הוא אורח שפתוח לכל. כי דרך יורה על מלכות דמבטיחה, שעל זיווגה מתגלה הערת החוכמה, שהרעה הזו משלמת לכל הנשמות, גם לאותן שנמשכות מחזה ולמטה, שהן רוב הנשמות שבעולם. אוקיי? ודרכים שאינה דיינון פתיחים, הן שהן פתוחות, הדרכים האלה, כי אחר שזרנפין מקבל את שלושת הקווים של ישראל סבא ותבונה בסוד, שלושה יוצאים מאחד, ואחד בשלושה תלוי או קיים, הוא משפיע אותם אל הנוקבה, ונעשית רביעי, רביעית לאבות, רביעי לאבות, בסוד מלכות דוד. וכשמשפיע לה מקו ימין דבינה, שהוא סוד נקודת החולם, אז נמשכים לה אותיות אלה דבינה, שבהם יש סוד המפתחה. ונבחן אז שחגת דזרנפין קרו בה, חפרו בה, ועשו בה בית קיבול, שהיא מפתחה. כמו שאנחנו לומדים בהקדמה לזוהר. וזה סוד הכתוב באר חפרו השרים, שהוא סוד ישראל סבא ותבונה. קרו הנדיבי עם, היינו חגת האבות, חסד גבורה ותפארת, דרכים שפתוחות, שפתוחים מהאבות, שאותם אבות קרו אותם בתוך הים הגדול שהוא הנוקבה, דיינו שמשפיעים לה את הכלי של המפתחה מן הבינה, ואחר כך משפיעים לה גם את שתי הנקודות הנוספות של שורוק, התפשטות החוכמה וחיריק הורדת הגר של השמאל. ואז יש לה את כל ג' הקווים שבחגת, שקיבלה מג' קווים שבבינה, ואז ג' הקווים האלה של זרנפין, חגת נכנסים בנוקבה. וזה אמרו, ומאותם ומינון אורחין מתפתחים לכל איבר, כי מהמפתחה, המכונה דרך או אורח, מושפעת הערת חוכמה מהירה ומשלמת לכל הצדדים ולכל רוחות העולם, ואפילו לאותם שנמשכים מחזה ולמטה דזון. מה שאין כאן, כן, הנתיבות הם ממן עולה, והם אינם משפיעים אלא ליחידים, כלומר לאלה שנמשכים מחזה ולמעלה, ואינם פתוחים לכל. והנועם הזה הוא נעימות היוצאת מעולם הבא, שהוא ישראל סבא ותבונה, ומעולם הבא מאירים כל המאורות, ומתחלקים לכל צד, כלומר לג' קווים ימין, שמאל ואמצע. באותו הטוב והאור של עולם הבא, שיורשים האבות שהם חגת, שיורשים את האורות האלה, את המוחין הללו, מישראל סבא ותבונה, שנקרא העולם הבא, זה שהולך ובא. הם נקראים נועם. בפירוש אחר, עולם הבא עצמו, שהוא ישראל סבא ותבונה, נקרא נועם. כי כשנתעורר העולם שהולך ובא להאיר כל שמחה, כל טוב, כל האורות וכל חירות שבעולם, מתעוררים, ומשום זה נקרא נועם. ועל כן למדנו, רשעים שבגיהנום, בשעה שנכנסת השבת, נחים כולם, יש להם חירות ומנוחה. ובשעה שיצא השבת, יש לנו לעורר עלינו את השמחה העליונה, שננצל מאותו עונש של הרשעים הנידונים משעה ההיא והלאה. יש לנו להתעורר ולומר, ויהי נועם, הוויה אלוהינו, עלינו. זהו נועם העליון, שמחת כל, המוחין דייסות, ועל זה נאמר, דרכיה דרכי נועם. שביום השבת מאירים המוחין אבא ואמא אילאין, שהוא סוד אוויר הדחיה, שהם יכונים לעתיד לבוא. ואז כל הדינים נעברים, מתעברים מן העולם, נעברים, ואפילו רשעים שבגנום נחים. וביציאת השבת,
שוב מתעוררים הדינים והקליפות, ואין להם ביטול, אלא על ידי מוכן דהרת חוכמה, שנמשכים ישראל סבא ותבונה, שנקראים נועם. לפיכך בצאת השבת מחויבים אנו לומר הפסוק, ויהי נועם, וגומר. כדי לעורר עלינו המוכן דהרת חוכמה, המבטלים את הדינים. בכל נתיבותיה שלום, מהם נתיבותיה? הוא משיב, אלו הם השבילים היוצאים מלמעלה, מאבא ואימא. כלומר, מאותו מקום שבו המנעולה משמשת בהם, שעליה אומר הכתוב, ושבילך במים רבים, ונקראים כך משום שאינם פתוחים לכל אדם. בכולם, אוחד אותם הברית בלבדו, שהוא יסוד, שהוא נקרא שלום, שלום בית, ומכניסם לים הגדול, בעת שהוא בגבורתו, שאז נותן לו שלום, וזה שכתוב בכל נתיבותיה, שלום. בואו ראה, יוסף היה ברית שלום, דהיינו שזכה לנתיבות הנ"ל, והיה מלך במצרים ומושל על הארץ. ויעקב, משום שנסתלקה ממנו השכינה, לא היה יודע. פירוש כי המפתחה שיסוד מסך שנמשך מבינה, נקרא דרך, היא ממשיכה את המוכן דנועם, שהוא סוד דרכי הדרכי נועם. אבל המנעולה אינו ממשיך המוכן, וכל תיקונו הוא לעשות שלום. פירוש כי כל כוחו של קו אמצעי הוא לייחד את בית הקווים, ימין ושמאל. זה בזה על ידי התקללות בתחילה באותו המסך דמנעולה. וכולם, וכולו נקיטלון ברית יחידאי, וכולם, שני המסכים ביחד, כלומר של הדרך, של עם המפתחה, ושל הנתיב של המנעולה, אוחז אותם רק ברית בלבדו, שהוא יסוד דגדלות הנקרא יוסף. כלומר, אף על פי שעיקרו של קו אמצעי הוא תפארת, אמנם הוא אינו נושא את שני המסכים ביחד, כי להיותו למעלה מחזה, אין בחינת הדינים דמנעולה ניכרים בו. זאת אומרת, רק כשיש עטרת יסוד, שמלכות עולה ליסוד, אז יש בו בעצם את שני המסכים. כי אינם ניכרים מבחינת דין, כן? ועל כן רק יסוד, ומחזה הוא למטה אוחז את שניהם יחד. זה שכתוב, שהוא עלה לים הרבה, שינוק בה, בעת שהיא בגבורות בשליטת השמאל, שאינו רוצה להתקלל בימין, שאז נקפאים כל האורות שבו, בסוד ים הדקפאו, ואז נותן יסוד לו שלום, דנו שעל ידי המסך דמן עולה, שהוא מסך דחיריק, מכניע את השמאל ומחברו עם הימין, ואז נעשה שלום בין ימין ושמאל, והאורות נפתחים. זה שכתוב בכל נתיבותיה שלום, כי הנתיבות שהוא סוד המנעולה, אינם עומדים להמשיך מוכן כמו המפתחה, אלא לעשות שלום בין קו ימין לקו שמאל. ועם כל זה, יעקב היה לו שבר כדי לקנות תבואה במצרים, וראה שהוא שבר על שבר, שירדו בניו למצרים, ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? אלא שתראו את עצמכם כרעבים, כאנשים שאין להם שובע. אומר שאף על פי שנסתלקה השכינה מיעקב, עם כל זה היה לו שבר שהוא סוד מסך של מפתחה. שמבחינת הדינים שבו נקרא שבר, כדי לקנות תבואה במצרים. כלומר, כדי להמשיך עליו את סוד הערת חוכמה של הסתות המכונה חוכמת מצרים. כזה משיכת חוכמה. אמנם מסך דמן עולה לא היה ניכר בו לבחינת דין, משום שהוא יעקב בחינת תפארת, שהוא מחזהו למעלה. אבל בניו, שמבחינת מחזהו למטה,
יהיה ניכר בהם גם מה נעולה אם ירדו למצרים. וזה וכמה דיו תבירה על תבירה, שבר על שבר, דיחתון בניו כשירדו בניו למצרים, כי יתגלה בהם גם השבר השני, שהוא מסך דמן עולה. ועל כן אמר לבניו, תתראו כרעבים, היינו מכוח מסך דמפתחה, שהוא רעב אחרי המוחין, היינו מכוח המסך של המן עולה, שאין לו סובה בשלמות עד גמר התיקון. אז הם צריכים להתראות כרעבים. ודאי סוד הוא כאן, כי בכל זמן שיש צער בעולם, אין האדם צריך להראות עצמו בשוק, שלא יתפס בעוונותיו, כלומר שבעלי הדין יראו, ויקטרגו עליו ויגלו עוונותיו כדי להנישו. ועל כן אמר להם יעקב, למה תתראו? כי יש להם לפחוד מפני המקטרגים. בדבר אחר, וירא יעקב, כי יש שבר, שבר פירושו תבואה ממש, ולא שבירה, מקודם. כי על כן שלח הקדוש ברוך הוא רעב בעולם. זאת אומרת, זו דרגה של תמיכת האוביות, אם תרצו. זאת אומרת, ההתאבות לאור. פתאום נעשה חסר ידע בעולם. אז יורדים למצרים, שברור שזה כנראה לא היה עניין של אוכל, כי אנחנו רואים כשיעקב בעצם שולח מתנות חזרה לברו, הוא שולח דבש, הוא שולח, זאת אומרת שאין שם רעב. זאת אומרת, אפילו אם אפשר לומר שתבועה לא, אפשר היה להתקיים בלי, זאת אומרת שהשבר, או אפילו מה שאנחנו תבועה ממש, הוא באמת על העניין הזה של שמתעוררת אביות חדשה, שהיא בעצם יכולה, זה לא דבר שונה מהשבר, כן? זאת אומרת שיש עומק יותר גדול, ושצריך לרדת למצרים, לצורת המשיכה של האורות, כדי בעצם להפעיל עליהם את המפתחה. עוד דבר, וירא יעקב כי יש שבר במצרים, בשעה שמת יצחק, באו יעקב ועשיו לחלק בירושה, ועשיו יצא מחלקו בארץ ומהכל, שיצא ונפטר גם מהגלות, מכל התהליך, כן, של ההתהוות הזאת. ויעקב שיסבול גלות, ייקח הכל. כלומר שהתפשרו, כן. ועל כן ראה יעקב שבירה ההיא שהיה לו במצרים, הוא ובניו, לסבול הגלות. ועל כן, ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו לפני הדין של מעלה, ואינכם מפחדים שלא יימצא עליכם מקטרג. ויאמר רדו שמה. כן, שרדו הוא בגימטריה, חשבון זה היה של השנים שישראל יהיו בגלות במצרים. Okay? ואז יש לנו ויוסף הוא השליט, כן, במצרים. אבל כל הירידה, זאת אומרת, של ההבנה של החושך שצריך לרדת אליו, כן? שהוא צריך לשים את בניו במובן הזה של המלך שיודע שצריך להוריד את בנו ל-20 שנה למרתף, זאת אומרת, יש לנו 210, אוקיי? לרדת אל תוך המרתף, ובמרתף בעצם יש את ההתהוות האמיתית, וכמו שישראל גם יוצאים החוצה ורואים איך מצרים חיים, אוקיי? או ומה מוטל עליהם. אז בתוך מצרים, בתוך החושך הזה, יש את ההשגחה ואת הכוחות או את הרחם הזו שבתוכה ישראל מתחיל להתהוות כמו אומה עם שליחות, עם זהות של השליחות שלה. אז זה בעניין מקץ, אפשר לומר שזה קץ הילדות של ישראל, או קץ של שלב מסוים ב בהתהוות וכניסה למשהו, לאיזה מעבר
למשקל סגולי.